חזרנו, בוקר טוב לזמר, מייקל הרפז. מה העניינים? הגיטרה לצדך. כן, תמיד. כן, לא משנה מה, זה ה... כן, במקרה ו... ותומר ג'י? כן. מה העניינים, תומר? מה קורה, דנה? הבאת לנו היום שני דואטים לוהטים. היום אני הולך לעשות פה שמח. אנחנו נדבר על הקיץ, שימי לב, באתי עם חולצת בריכה. לגמרי. נכון? אתה כאילו בתחלת של ים, כן, שמיים, אני, אחי, כן, בקיץ. מים. אז תשמעי, הקיץ הזה יש משהו מאוד מאוד מיוחד שקורה במוזיקה הישראלית. דואטים, שני ענקיים, אייל גולן ודודו אהרון, מול ירדנה ארזי ודנה אינטרנשיונל. אני חייבת לומר לך, תומר, שאני מטורפת על דואטים. זה נורא יפה בעיניי. זה כאילו שתיים במחיר אחד. זה משהו, האמת שזה נכון, ומיוחד בקיץ, והם עושים שמח, תכף נדבר על זה, אבל קודם כל, יש את הלעיתים האלה שמגיעים כל קיץ, הלעיתים הדביקים האלה, שמצד אחד מצננים לנו את הקיץ, מצד אחד מחממים לנו יותר. את הנרבים. כן, את הנרבים. את זוכרת את מקרינה? זוכרת. התנועות על הבורות האלה. אז יש להיט תורן חדש שנקרא טקטה. אוקיי? באמת? טקטה. הבאת דוגמה? בוא נראה. כן, הנה, זה הטקטה. עכשיו, כמו שאת רואה, כבר יש ריקוד שורות כזה. אני לא אביך את עצמי ונסה לרקוד אותו. אבל השיר הזה משגע את העולם. הוא מגיע מאיטליה, מושר בשפה הספרדית. והשיר הזה הוא להיט מאוד מאוד גדול בכל מקום, גם בישראל. ריקוד שורות, כולם רוקדים את זה במסיבות, וזה נורא נורא שמח. אתה רוצה להגיד שבמסיבות רוקדים ריקוד שורות? כן, אבל ריקוד שורות זה ריקוד סקסי, תנועות הגן וכאלה, זה כבר לא מקרונה של פעם. לא רואים אותך, אבל עכשיו שירו אותך, הנה, אתה עושה את זה מעולה. זה מדל, שמראים את הכל עכשיו בפול פריים, שלא יראו אותי מה שעשיתי עכשיו. אוקיי, אז זה טקטה, משגע לנו את הרדיו, משגע לנו את המצדים. עכשיו תעשה את זה, יש לנו את טקטה, אנחנו ממשיכים בעצם לקטע הבא. מהחגיגה הלטינית הזו, אנחנו נעבור לכוכבת הלטינית, ג'ניפר לופז. בוא נדבר רגע על האישה הזו. לא, כאילו, על האישה הזו, קודם כל היא נחשבת לאישה היפה בעולם, והיא בת 43. תקשיב, בעיניי היא סקסית בטירוף, עכשיו הייתי עושה לילד. ואני לא עושה יותר ילדים, אז תחשוב כאילו. לא, היא באמת מדהימה. היא חזרה אלינו לפני שנה, קצת יותר משנה, עם הקאמבק המטורף הזה, עם השיר שסימפלת את למבדה, On the Floor. עכשיו, בקיץ הזה, היא מתחברת להרכב פורטוריקני, שנקרא Wisin & Yandel, והם עושים ביחד שיר שמח קיצי. ג'ניפר לופז גם הייתה, כמו שאנחנו יודעים, מלכה באמריקן איידול, שופטת באמריקן איידול. נכון? היא פרשה או הופרשה? לא, היא פרשה כי היא עכשיו בסיבוב הופעות עם אנריקה אגלסיאס, שזה יפה לך שלעצמו. אגב, יש שמועה שגם תגיע לישראל. חשבתי שיש שמועה שיש ביניהם רומן. אני ישר חושבת צהוב, אבל לא. זה לא הקטע. צהוב זה מצוין, אנחנו אוהבים צהוב. זה יכול לקרות, אומנה, את יודעת, עם ג'ניפר לופז. לא, היא אוהבת צעירים חמוד. בן זוגה הוא הרקדן או משהו, נכון? אנריקה לא מבוגר. בגודל גוזל או משהו כזה. כן, ככה היא מופיעה בקליפים שלה. בוא נעבור קצת פה לארץ. כן, כן, אוקיי. אז אנחנו נעשה, לפני שאנחנו עוברים לארץ, נדבר על זומבה. אוקיי? את יודעת מה זה זומבה? לא. את לא יודעת מה זה זומבה. זומבה זה נשמע לי מאפריקה. הרבה נשים שרואות אותנו עכשיו יודעות בדיוק מה זה זומבה. זומבה, כמו שאנחנו רואים, הנה עכשיו אנחנו רואים, זה ריקוד שמשלב גם פעילות אירובית. זה אטרף, זו מכת מדינה. בכל מכוני הכושר יש שיעורי זומבה. זה משהו מטורף, מה שאנחנו רואים עכשיו, זה שיר שנקרא זומבה, זומבה. זה להיט מאוד מאוד גדול בזומבה. אגב, שתביני את הרמות של הטירוף, למעלה מ-126 מיליון איש הולכים כל שבוע לרקוד זומבה בעולם. זאת אומרת, okay. בעצם הם רוקדים, משחררים ככה את כל הלחצים, כן, זה כמו פעילות אירובית. אבל גם עושים ספורט. בדיוק, זה הרעיון, וזה עובד בגדול גם בישראל. העורכת שלי לוחשת לי ששורפים מלא מלא קלוריות. שורפים מלא קלוריות. זה היתרון בזום. זה לא בשבילך? אוקיי, יאללה, בוא נעבור לישראל. ישראל. כן. אוקיי, אז מה קרה לנו במפה הישראלית? הדואטים, אוקיי? מין קרב ספורטיבי כזה על להיט הקיץ של ישראל. אז מצד אחד, הבנות, הדיבות, יש לנו את ירדנה ארזי, שלוקחת מערכת לדנה אינטרנשיונל, שזה חיבור מאוד מיוחד. מאוד מיוחד. מאוד מיוחד, ולא צפוי. בשיר שנקרא כשהגברים רוקדים. מדברים על גברים שרוקדים. אגב, דנה
אמרה שבחלומות הכי פרועים שלה, כשהייתה ילדה, אם היא הייתה רואה בבזוקה, במסטיק בזוקה, שהיא תעשה דואט עם ירדנה ארזי, היא לא הייתה, לא הייתה מאמינה בחיים. השיר הזה שורף את תחנות הרדיו. במיידית, איכשהו יצא, הוא הגיע למקום הראשון. אוי, נהדרות, שתיהן. ונהדרות ביחד, וזה עובד מצוין. אבל לצד הבנות, יש לנו את הגברים החסונים. אייל גולן, שחובר לדודו אהרון, שימי לב. וואו. זה תקדים. זה נכון, תקדים. לגמרי תקדים. זה לגמרי תקדים. אומנם קצת יותר צפוי מדנה וירדנה, אבל זה עדיין... זה לדעתי לא צפוי, לחלוטין. כן, נכון. לא יודעת, כי שניהם כאילו ענקיים כאלה. בדיוק, אוקיי. בדיוק. ודודו מאוד מעריץ. כמו שלום ארצי ושלום חנוך. בדיוק, זה מין, כן. אבל בשביל להפוך ללהיט קיץ, הולכים על כל הקופה, והם עושים דואט שנקרא ממכרת. אוקיי? והשיר הזה, לעומת דנה וירדנה ששרים על גברים שרוקדים, הם שרים על בחורה ששברה להם את הלב. מרגש. כמה מפתיע, אגב, בזמר המזרחי, בחורה ששברה לך את הלב. תודי שזה מרגש, אבל הכל שמח והכל בהומור, והם מצליחים מאוד עכשיו, והם עכשיו כבשו את המקום. אני שומעת את השיר והוא נשמע לי נהדר. אולי. תודה רבה לך, טוב.